דמיינו לעצמכם עולם בלי כדורגל. עולם בלי גולים, בלי מגרשים, בלי קבוצות, בלי אוהדים. לא היה לנו מה לעשות בשבת, לא על מה לדבר בראשון, ולא הסיבה להדליק את הטלוויזיה. מי בכלל היה צריך טלוויזיה? אם לא היה כדורגל, איפה היינו אוכלים את הלב, מזילים דמעות, מתחבקים עם זרים, שרים שירים? באיזה משחק בדיוק היינו משחקים בשכונה עם החברים? אם בכלל היו לנו חברים. עולם בלי כדורגל, עולם בלי כוון, תרים את הדגל, בלי שופט, היה פנדל, בלי גאווה לאומית, בלי תקווה להצלחה בינלאומית, ובלי התחושה הזו כמעט עשינו את זה. עולם ללא צבע אהוב, ללא מספר אהוב, וללא זיכרונות אהובים מהדקה האחרונה. עולם ללא אהבה. איזה מזל שיש כדורגל. ברצלונה וארסנל בגמר ליגת האלופות, רביעי הבא מ7:30 בספורט 5 ובספורט 5 פלוס.